השיר מוקלט, השיר באלבום. הגיע הזמן להתחיל לדבר על ההופעות. איך השיר מגיע לשם? איזה תהליך הוא עובר משלב ההקלטה לשלב הופעה בלייב? חזרות? סתם, לא, העניין הוא שכאילו, גם יש פעמים שזה הפוך, שכאילו השיר מתחיל מלהיבנות, העיבוד מתחיל מלהיבנות עם הלהקה, ואז הוא מוקלט. ואז זה בדרך כלל גם יותר קל, כי אז כאילו מין, זה ה-DNA שלו, ה-DNA שלו הוא לייב. אבל בעיקרון, אני כאילו מסתובבת עם צ'אנק מסוים של שירים שכבר הוצאתי, שירים שלא הוצאתי, שירים חדשים שמתווספים כל הזמן. ואני כל הזמן מנסה ליצור הופעה שתחדש לי, שתהיה מדויקת קונספטואלית, לא מדויקת כאילו טייט. שהיא תהיה חוויה כאילו אחת כזה, ובשביל זה צריך לעשות חזרות, ויותר מזה, צריך לחשוב, צריך לדמיין הרבה, כאילו. צריך להגות את הדבר שאתה רוצה, כאילו, אם אתה לא רואה את זה, אם אתה לא יכול לדמיין את זה, אז כאילו קצת אין את זה, לא יודעת, ככה זה בשבילי, אז כאילו, צריך לדמיין איזה מין הופעה אתם רוצים שתהיה לכם, כאילו. לחשוב על זה הרבה, להשקיע בזה מחשבה, כאילו, אני לא מדברת על כאילו, כולם יהיו עם פפיון, כאילו, על זה. אני מדברת על כאילו, מה תהיה התחושה, ואיזה מין אנרגיה זה יביא, וכמה קשוח זה יהיה, כמה לייט זה יהיה, כמה זה, וגם בתוך, אחרי ההחלטות וההבנות האלה, גם כל הזמן שונות את זה, פעם אחרי פעם, להופיע בווניו אחד, ולרצות להיות לא יודעת מה, ואז הופעתי בליטה השנה, הכי פחדתי בעולם, אני פאקינג בעברית, כאילו. מה, איזה מין יצור, כאילו, אני הולכת להיות. כל פעם נאחזים במשהו אחר, כאילו. זה יכול להיות הדברים הכי, הכי קוסמים ועמוקים בעולם, וזה יכול להיות פאקינג סמלה, כאילו. אבל זה כאילו, אתה הולך להופיע מול אנשים, צריך כאילו, צריך שזה יהיה מדויק למה שאתה רוצה להיות, כאילו. אז זה הרבה מחשבה מעבר לנגינה, כאילו, בעיניי.